עוברים לעניין הבא. מור פרץ, מי שהיה תלמיד תיכון טכני בבאר שבע, שבר את כל המוסכמות והפך לפרופסור פורץ דרך לפני גיל 40. זה מסלול נדיר שהחל ממכללה. למרות פציעה קשה בצבא, שכללה גם עיבוד רגל, הוא לא עצר והקים את קפאו, סטארט-אפ חדשני לטעינת רובוטים מרחוק, שזכה להשקעה מחברת טויוטה. למרות הצעות מפתות ממוסדות כמו MIT, פרץ בחר לשוב לבאר שבע, מתוך תחושת שליחות להכשיר דור המהנדסים הבא, דווקא בעיר הולדתו. שלום מור. שלום דני. מה שלומך? תודה. אני לא שמתי לב שאתה אפילו קטוע רגל. לא קטוע רגל. לא קטוע רגל. רק לא מרגיש אותה. לא מרגיש אותה. לא, הלכת, לא ראיתי שום דבר. מה, פציעה? כן, נחבלתי בגב כמה חוליות, ובאמת לא יכלתי ללכת בערך שנתיים, עשיתי כמה ניתוחים. טוב, זה עניין בריאותי, אבל אנחנו מדברים על הדרך שבה עשית. תספר לי קצת על הדרך הזאת. אז גדלתי בבאר שבע, שיחקתי הרבה כדורסל, ולמדתי גם בטכני, ובעצם תמיד עניין אותי אלקטרוניקה, אבל בעיקר התעסקתי בספורט, ובעצם אחרי שנפסעתי בצבא, אז בעצם אמא שלי ואחותי החליטו שהם רושמות אותי למכללה, והיה מסלול מיוחד אז מהשלמה למהנדסאים להנדסה, ובאמת באותו זמן זה היה ממש החלוציות של המכללות באקדמיה, ובאמת הם קיבלו אותי והכילו את כל השיקום בצורה מאוד מאוד טובה. ראיתי שאני טוב בזה, והמשכתי. אבל אתה, לפני גיל 40, הופך להיות פרופסור, אני קצת מזרז את זה, זה לא קרה בשנייה, אבל אתה הופך להיות פרופסור לפני גיל 40. כן, פול פרופסור, כן, אחרי, כאילו, פרופסור מן המניין, זה, כאילו, הפכתי להיות פרופסור בגיל 35. איך התהליך הזה כל כך מהיר? איך נראה? עם מיקוד טוב, סטודנטים טובים, הצלחתי להגדיל מאוד מאוד את התחום הזה. התחום שלי הוא אלקטרוניקה, חומרה, זה תחום שהוא ירד בשנים האחרונות בארץ, ואנחנו הצלחנו להרים אותו מאוד מאוד, ובעצם עם התקדמות מאוד טובה ושילוב של הרבה מאוד עבודה מול התעשייה, הצלחנו לעשות באמת מיקוד טוב, ולפרסם הרבה דברים שעשו אימפקט בעולם, ושיכירו בהם. טוב, אז אתה בתחום האקדמי הופך להיות פרופסור בגיל מאוד צעיר, אבל צריך להפוך את הידע הרב שלך שצברת בתחום האלקטרוניקה, ואתה יודע, כמו כולם, רוצה להקים איזשהו מיזם ולשים בו חותמת, אז אתה מקים את הסטארט-אפ שקוראים לו קפאו. נכון. איך בא, למה זה, למה שם? אז הטרנזישן התחיל טיפה קודם, עבדנו בעצם עם קבוצת המחקר שלי, עבדנו הרבה מאוד עם התעשייה, ובעצם פיתחנו הרבה מאוד ידע שאחר כך העברנו אותו לתעשייה. בשלב מסוים הבנו שאנחנו רוצים קצת יותר, זה היה בטיימינג מצוין עם שני סטודנטים שלי שסיימו דוקטורט, אלי אברמוב ואלון סרברה, ובעצם לקחנו את הרעיון של קפאו וחצינו את הכביש להייטק, ובעצם העברנו את הטכנולוגיה החוצה והתחלנו להבשיל אותה. גייסנו כסף ראשון מאנג'ל מקנדה, ובעצם הבשלנו את הטכנולוגיה, ובעצם שהיא הייתה מוכנה להיות מוצר, התחלנו... ספר לי על הטכנולוגיה. מה בעצם עושה קפאו? אז קפאו זה קודם כל משחק מילים של Capacitive Power, כוח קיבולי, לא מנה תאילנדית. זה נשמע ככה, זה יגיד לך. כן. בטח כולם אומרים לך. כן. תביא לי 2 קפאו עם צ'ופסטיקס, אבל... בדיוק, כן. כן, נכון. אז זה משחק מילים של כוח קיבולי, ובעצם מה שאנחנו עושים זה יש לנו פתרון של טכנולוגיית העברת אנרגיה אלחוטית, שאנחנו רותמים אותה לעולם האוטומציה ותעשייה. בעצם לכל העולם של רובוטים שבעצם פותרים בעיות של או ייצור או לוגיסטיקה. כשמדברים על רובוטים, בגלל שאנחנו מתעסקים גם הרבה בתוכניות עם רובוטים, זה לא רובוטים של אילון מאסק, הרובוטים האנושיים שהולכים. רובוט יכול להיות גם השואב הבא, רובוט בבית זה רובוט, נכון? שמנקה לנו את הבית. נכון. זה רובוטים מהסוג האלה. במקרה הזה, מה עושה הרובוט הזה? אז הם עובדים בעולמות של מחסנים לוגיסטיים ועולמות ייצור. זה כמו מכוניות קטנות, שהן או מסיעות חלקים ממקום אחד למקום שני, או מוצרים, נגיד כל המשלוחים היום שיש באונליין, זה נאסף על ידי רובוטים ובעצם יוצא למשלוחים. אז החסם העיקרי של האוטומציה הזאת יהיה שהרובוטים עוצרים, בגלל שהם צריכים חשמל. צריכים אוכל. בדיוק. צריכים מנת קפאו. בדיוק. אז הפתרון שלנו בעצם גורם לזה שהאנרגיה יכולה להיות במסלול שלהם, ולקבל את האנרגיה בתנועה, ואז בעצם הרובוטים לא עוצרים אף פעם. איך בעצם זה נטען? מה, זה דרך האוויר? כן.
אז בעצם יש לנו אנטנה שיושבת על הרצפה, ואנטנה בגחון של הרובוט, ובאמצעות שיטת העברה שהמציא אותה ניקולה טסלה לפני קצת יותר מ-100 שנה, ואנחנו קצת שיפרנו אותה. זה לא הטסלה של האוטו. זה אותו טסלה של האוטו, רק לא מאסק, זה אותו שם של טסלה. זה אותו שם של טסלה, אוקיי. ניקולה טסלה, כן. האגדי, שהוא בעצם רתם את השדות החשמליים להעברת חשמל, אז בעצם אנחנו עשינו כמה שיפורים והתאמות לעולם המודרני. זאת אומרת, תן לי לראות משהו, כי רואים פה בווידאו, שבעצם הרובוט הזה נוסע, ובזמן שהוא נוסע, זה מספיק, המשטח הקטן הזה מספיק לטעון אותו? זאת אומרת, כן. הוא עובר עליו 3 שניות. אנחנו קוראים לזה שלוק אנרגיה. וזה בדיוק מספיק. בעצם מה שאנחנו מפצים זה, אנחנו לא צריכים לטעון את הסוללה, אנחנו צריכים רק להספיק, שהוא יהיה לו מספיק אנרגיה עד הפעם הבאה שהוא מבקר אצלנו. עד שהוא עובר עוד פעם בשטיח הזה, או איך שנקרא לזה, המשטח הזה. נכון. עכשיו, אני יודע שיש גם, זה לא קשור לתחום שלך, אבל יש גם מיזמים של רכבים ששמים בכביש את הדבר הזה. נכון. אני חושב שבקיסריה ראיתי אוטובוס כזה, נכון. שנוסע וטוען את עצמו כשהוא עובר על הכביש, שבכביש יש את החשמל. נכון. אז מבחינת אפליקציה זה די דומה, אבל השיטת העברת חשמל היא מאוד אחרת. ובעצם השוני שלנו זה שלאנטנות שלנו לא צריך להיות צורה מוגדרת, והם יכולים להיות בכל צורה או גודל, קצרות או ארוכות, ואנחנו יודעים לפצות מאוד מאוד על הטעויות במיקום. וזה ממש מספיק לספק לו את החשמל, השלוק הזה שהוא עובר עליו? כן, יש לנו כבר התקנות מלפני שנה, ובציעים שלמים במפעלים בארצות הברית, והרובוטים אף פעם לא הלכו למתן, אף פעם. עכשיו, איך טויוטה קשורה לזה? חברת טויוטה עולמית או טויוטה ישראל? העולמית. אז טויוטה ונצ'רס, זה גוף השקעה של טויוטה. הם בעצם זיהו את הפוטנציאל בתור החזון הגדול שלנו להיות בעצם פתרון לאלקטריפיקיישן, לחשמול תחבורה, כמו שאתה אמרת, במובן הרחב יותר. בדומה לאמזון, שהייתה פעם חנות ספרים, כן. אז אנחנו עובדים על רובוטים, בתור השוק הראשון. ובעצם בתוך ההסתכלות על החזון הארוך טווח ועל התוצאות שיש לנו היום, אז הם הביאו בנו אמון מאוד גדול, והחליטו להשקיע בסיבוב. וזה שחזרה לבאר שבע, ללמד? אז אני תמיד אומר שאני מגיע בבוקר וחוזר בלילה, בקושי רואה את המסביב, ולי זה לא משנה איך נראית, כאילו איפה המקום הגיאוגרפי של המעבדה, למשפחה אולי זה קצת יותר משנה, אבל הדבר הזה הוא מאוד חשוב. זאת אומרת, אני מאוד מאוד מאמין במצוינות מחוץ ל-0.3, היום אפשר עוד להגיד 0.3. כן. ומיקוד טוב, והתעסקות והתמקצעות בתחומים שהם גם מתאימים לסביבה שלנו, עושה דברים טובים, ואנחנו דוגמה טובה לזה. דוגמה מעולה. טוב, תצליח. ומה אחרי פרופסור? יש עוד תואר אחרי פרופסור. באקדמיה זה נגמר, לא. נגמר לך מוקדם, לא השארת שום דבר לגיל 50-60, בגלל זה אנחנו בסטארט-אפים. זהו, ביצית את האקדמיה וממשיך הלאה, ומלמד דורות אחרים. בהחלט, חד משמעי, לא עוזב את האוניברסיטה. ובעיקר מהאזורים האלה שמוחקים מתל אביב, שזה הכי חשוב, להביא את כולם מסביב לאחד. תודה רבה. תודה. בהצלחה.